להיות בשמחה. כתבה ריקי זקן. אל תסתפק ולשמח מעט, שמח הרבה ועוד קצת. זו הגישה ואין אחרת, והשעה לא מאוחרת. אל תסתפק בלאהוב מעט, תאהב הרבה ועוד קצת. זו הגישה וזה נכון, לאהוב עוד והמון. אל תסתפק ותרגיש מעט, תתרגש הרבה ועוד קצת. תהיה נפוח מרגשנות, תוציא אוויר לאט. שמח על כל נשימה, הבא הבלט, אל תסתפק במעט. זו הגישה נהדרת ונגישה. כך, חיבוק, כתבה ריקי זקן. יש לי מצב רוח טוב, בוא קח ממנו קצת. יש לו טעם מתוק ורוח של ים, בוא תטעם. שמחה שנושבת, שמש בין עננים יושבת, וחיוך מארץ אחרת, נושב מחוף אל חוף. יש לי מצב רוח טוב. חיוך קם ומתעורר, בוא תתאם חבר, זה מדבק, זה עושה חשק, לחבק. אז בוא תהיה אורח, תטעם חיבוק שמח, אסיס מלוא הריח. בוא תהיה מרחף, תגיע וכך, וגם אתה תשמח. איפה החיוך שלך? כתבה ריקי זקן. מה איתך? מה איתך? איפה החיוך שלך? בוא אראה כאן לכולם שגם לך יש חיוך מושלם. מה איתך? אל תחבי את החיוך שלך. שתף חיוך כל יום, אל תשכח. כי החיוך שלך בלתי נשכח, עד כדי כך החיוך שלך יפה כל כך. שוטף חיוך כל יום, אל תשכח. אל תשמור את החיוך שלך רק לעצמך, מה איתך? כולם רוצים
לראות אותך מחייך בשמחה. אז בוא נראה אותך, בוא נראה את החיוך שלך. חבר אחד, מאת ריקי זקן. כל אחד צריך חבר שלא ישפוט אותו ויהיה פשוט רק חבר שלו. כל אחד צריך חבר שיבין אותו ברעש, בשקט ובין המילים. כל אחד צריך חבר לספר לו סודות כמוסים. והם יצחקו והם יבכו, יציירו וימחקו. חבר קטן שיהיה קרוב, חבר אחד שעליו יחשוב, אחד שיחכה לו שישוב, חבר אחד חשוב. כל אחד צריך חבר אחד אשר מכל החברים כולם יהיה חברו הטוב בעולם. הילד הרוקד, כתבה ריקי זקן. ילד בא לרקוד מול ים, לא אכפת לו שמסתכלים עליו כולם. ילד בא לרקוד מול ים, בשבילו היום יום דבש מתוק, ורק רוצה הוא לרקוד ולצחוק. אל הים נרד, נראה את הילד הרוקד. כיף לו ושמח, גם לבד, גם עם אורח. הילד חברותי, אך אינו רוצה לדבר. הוא הגיע היום רק לרקוד מול ים, ולא יותר. אתה שייך, כתבה ריקי זקן. אתה שייך, גם אם אתה לא מרגיש כך, כל כך.
אתה שייך. אתה חלק מעם, חלק ממשפחה. אתה חלק מכל מי שאוהב אותך. אתה תצא אל העולם, כי הוא קורא לך גם. גם לך קורא העולם לצאת החוצה, לבדוק מה חדש. האם קיץ? האם הסתיו? ואם הסתיו זה מה שקורה עכשיו, אז אני מאוהב. עלי שלכת אשר צנח, מתייבש סתם כך, לא ישוב לעולם. כי ישוב עלי חדש, נשר נינוח ונעים, עם שירת הציפורים. תרגיש חופשי שייך, להתבונן סתם כך, באביב ובחורף המבורך. לעולם הגדול אתה שייך,